יודע שפוקסטרוט זה בעצם ריקוד? הצד של הפוקסטרוט הוא מאוד פשוט. שים לב. קדימה, קדימה, הצידה ועוצר. אחורה, אחורה, הצידה ועוצר. פלדמן. יונתן פלדמן נהרג הלילה בעת מילוי תפקידו. היי, זה יונתן. אני נמצא בסוף העולם ואין כאן קליטה בכלל, אבל תשאירו לי הודעה ויום אחד אני אחזור. אנחנו מתקנים. בשביל מה אנחנו נלחמים כאן? לא שמתי לב שאתה נלחם כאן מכאן. נלחם ולחמה פסיכולוגית, המפקד. שתי חיילות יניחו ארבעה זרים. אני רוצה לראות אותו. פלדמן זה... מה זאת אומרת? ריבון! מר פלדמן, נפלה כאן טעות איומה. הבן שלך חי והוא בריא ושלם. אני דורש שתחזירו לי את הילד שלי! הם טעו, זה מישהו אחר. אתה חלש, מיכל. למה זה כמו איזה עונש? למה הוא לא יכל למות כשיודיעו להם? יודע שפוקסטרוט זה בעצם ריקוד? למה שאתה תלכי? תמיד תסיימי באותה נקודת התחלה.